היום אנחנו נפתור את תרגיל 3, ואני מקווה שנספיק את הכל, כי גם הכנתי לכם שאלה מבחינה על הנושא, אז ככה שנספיק לתרגל. שאלה ראשונה, אנחנו בסדרות סופיות ואין סופיות, צומחות ולא צומחות. שאלה ראשונה, יש לנו נתונים, יש לנו דירה שאנחנו עומדים להזכיר היום. התשלום בגין שכר הדירה מתקבל בסוף כל שנה. דמי השכירות עבור השנה הראשונה הם 60,000, והם יגדלו בשיעור של 5% בכל שנה. משך תקופת ההשכרה 12 שנים, ושיעור הריבית השנתי הוא 8% לשנה. עכשיו, בסעיף א', שואלים האם כדאי לקבל סכום חד פעמי היום בגובה 600,000 במקום הסדרה הזאת. עכשיו, מה בעצם אנחנו צריכים לעשות? בעצם לחשב את הערך הנוכחי של הסדרה הזאת ולהגיד האם כדאי לנו לקבל את ה-600. מתי יהיה לנו כדאי לקבל את ה-600? אם הערך הנוכחי יהיה נמוך מה-600, כי אז הוא בעצם זה אומר לנו הערך הנוכחי נמוך מה-600, ואז כדאי לנו לקבל את ה-600. איך אנחנו מחשבים? יש לנו בעצם את הסדרה, את הנוסחה של הסדרה הצומחת, אני מזכירה לכם אותה, נכתוב אותה פה כי נשתמש בה. אוקיי? מצלצל לכם? מתזכר לכם? יופי. ועכשיו בעצם מה שאנחנו צריכים לעשות בסעיף א', זה להציב. אז מי רוצה מישהו ניסה? כן. יופי. אז בואו תגידו לי מה עשיתם. בואו נראה, בואו נקרא את השאלה. קודם כל אנחנו מבינים שזו סדרה? יפה, למה? כי אומרים לנו 60,000 למשך 12 שנים. איך אנחנו יודעים שזה צומחת? בסעיף 3 רשום לנו, יגדלו בשיעור של 5% בכל שנה. כלומר, בשנה הראשונה זה 60, בשנה השנייה זה 60 ועוד 5%, בשנה השלישית זה 60 ועוד 10%, כמובן באפקט של ריבית דריבית. ולכן אנחנו מזהים שזה צומח. שימו לב שיש לנו גם את נתון הריבית 8% ועוד נתון של צמיחה. K מציין אלפים. בחזקת כמה? 12. יפה. תכף אני אסביר. עכשיו אני רוצה שמישהו יסביר את המשמעות של המספר שקיבלנו. במונחי אדישות. אוקיי, נכון, ובמונחי אדישות, המשקיע יהיה אדיש בין סדרה של 60,000 למשך 12 חודשים, בהינתן שיעורי ריבית וצמיחה האלה, ובין לשלם מזומן 573,681 שקלים. ולכן, אם יציעו לו, זו סדרה, איזו סדרה זו? תקבולים של כסף לקבל, ולכן אם יציעו לו לקבל היום 600, מה הוא יגיד? בוודאי, זה כדאי לי. כי היום במקום, במונחי ערך נוכחי, אני ארוויח את הפער בין ה-600 ל-573. בסדר? זה קצת שישקע לכם, בסדר. כי בוא נראה מה שואלים. האם כדאי לקבל סכום חד פעמי היום? לא, את מחשבת את הערך הנוכחי של סדרת התקבולים הזאת. עוד כמה סעיפים לחשב את הערך העתידי. כן, שאלה. קודם כל נתון לנו שיעור הריבית השנתי 8%, אז אנחנו יודעים שיעור הריבית השנתי, שיעור ההיוון, הריבית שרואה לפניו המשקיע זו אותה גברת בשינוי אדרת, אז אנחנו מבינים שזה 8%.
ואומרים לנו שדמי השכירות הם 60,000. אנחנו מבינים שדמי השכירות זה הפיימנט החודשי, התקופתי, השנתי בעצם, ואז אומרים שזה יגדל בשיעור של 5% לשנה. עכשיו, ברגע שאומרים לי שזה יגדל בשיעור של 5% לשנה, ואומרים לי שזה ל-12 שנים, אז אני מבינה שזה סדרה צומחת, שכל שנה היא צומחת לי ב-5%, לעומת מה? השנה הקודמת. לא לעומת המקור, לעומת השנה הקודמת, ולכן יש פה את האלמנט של ריבית דריבית. לאט לאט ישקע לכם. סעיף ב'. זאת אומרת, דרך אגב, פה לא סיימנו את הסעיף, פה אנחנו אומרים, הוא יעדיף לקבל היום 600,000. בסדר? יופי. סעיף ב'. חשב את ערכם העתידי של תקבולי שכר הדירה. בואו נכתוב את הנוסחה של, הערך הנוכחי, הערך העתידי. שימו לב, בשאלות האלו אומרים לכם, מהו הערך הנוכחי? מהו הערך העתידי? ברור לכם שבשאלה של בחינה, זה, הסיפור יכול להיות קצת שונה. לא יגידו לכם מהו הערך העתידי ויסמנו לכם בקו, הסיפור קצת יכול להיות שונה. אז צריך לשים לזה לב. אנחנו נתרגל עוד מעט שאלה מבחינה. הנוסחה של הערך העתידי, נכתוב אותה פה. יופי. ועכשיו מה נשאר לנו? להציב. K זה אלפים. אני רוצה להסב את תשומת לבכם למשהו. שימו לב, מבחינת הנוסחה, שבמונה יש לנו אחד ועוד הריבית, אחד ועוד הצמיחה, ובמכנה זה ריבית וצמיחה. זה לא אחד פלוס. שימו לב, בסדר? זה חשוב, זה מהותי, תקפידו שלא תטעו בזה. המשמעות של המספר הזה, יש דף נוסחאות, אבל גם צריך לזכור את זה, חשוב לזכור את זה. המשמעות של המספר הזה, הערך העתידי, הוא בעצם 1,444,627. למה יכול לשמש אותנו המספר הזה? משהו ככה... בוא נגיד, אני קונה את הדירה, ואני רוצה לדעת על סמך התשלומים, על סמך התקבולים שאני אקבל, בכמה אולי אני יכולה למכור אותה בעוד 12 שנים. אבל זה משהו שהוא קצת יותר אמורפי, וקשה מאוד להסיק ממנו על העתיד. רגע, זה הסכום שאני הולך לקבל עוד... לא. זה הערך העתידי של סדרת התקבולים הזאת. בהינתן ריבית וצמיחה האלה. זה המשמעות היחידה. ומה שחשבנו מקודם זה הערך של... הנוכחי. בדיוק. זה קצת... הערך הנוכחי הוא משהו שאפשר יותר לעבוד איתו. כי כשבאים לקנות דירה, את רוצה להגיד, אוקיי, אני, כמה אני צריך לשלם עליה? בוא נראה כמה היא תכניס לי ובוא נקמת את זה להיום. זה קצת משהו שיותר מוחשי וקצת אפשר לעבוד איתו. כמובן שאם אני רואה את הנתונים האלו ואת רואה נתונים אחרים, אז כמובן שהערך הנוכחי שלנו יהיה שונה לגמרי. יכולה אבל שוב להסביר במילים פשוטות על ה-FB, מה המספר? כן, הערך העתידי, 1,444,000, זה הערך העתידי של סדרת תקבולים של 60,000 שקל בכל שנה, בהינתן ריבית 8% וצמיחה 5% למשך 12 שנים. זה המשמעות. המספר שייצב בריבית הזאת, בצמיחה הזאת, 12 שנה. כן, זה הערך העתידי של הסדרה הזו. עכשיו, בשאלה א', היה אפשר גם להגיע דרך אפס, אם היו עושים גם ל-600,000, לא, 600,000 זה כבר. את יכול... את יכולה, אבל זה התעסקות, וחבל. זה התעסקות. זה אפשרי, זה התעסקות, וזה לא חישוב שהוא נכון גם רעיונית. אוקיי, סעיף ג' פה יש לנו כבר משחק עם הריבית, אנחנו כי שיעור הריבית הוא 4%, ובואו נחשב את ערכם הנוכחי של התקבולים העתידיים. שימו לב, ערכם הנוכחי של התקבולים העתידיים. מה אנחנו צריכים לחשב? ערך נוכחי. אוקיי, אז מה שאנחנו עושים בסעיף ג' אנחנו מה עושים? משנים את הריבית. משנים את הריבית במקום 8%,
4%. מספר שנקבל הוא זה. שימו לב, אם אני רואה לנגד עיניי ריבית נמוכה יותר, הערך הנוכחי יהיה גבוה יותר. בסדר? אם אני רואה ריבית נמוכה יותר, במקום 8%, 4%, הערך הנוכחי יגדל. יחס הפוך. זה אומר שאני צריך לשלם היום יותר בשביל אותה, כדי לקבל את אותה סדרה. אוקיי, בסעיף ד', שימו לב, כן. זה יצא גם במונה, אבל זה יצא. זה יצא, בדיוק. מינוס מינוס זה מתקזז. עכשיו בסעיף ד' אומרים, אנחנו כי שיעור הריבית השנתית הוא 5%, חשב את ערכם הנוכחי של התקבולים. באופן עקרוני אנחנו יכולים להתחיל לחשב את זה, אבל מה בעצם אנחנו רואים? שהריבית זהה לשיעור הצמיחה. ולכן יש לנו נוסחה מקוצרת. בסדר? ובואו נכתוב אותה פה. כאשר R שווה ל-G. למדתם את הנוסחה הזאת? כן. יופי. למדנו. בעיקרון אפשר לחשב את הכל מחדש, אבל אם יש לנו נוסחה מקוצרת אפשר לעבוד איתה. רגע. למה? למה? זה לא יוצא אפס. לא. נכון. זה יוצא אפס ולכן כדאי להשתמש בזאת. כל מה שנחלק באפס זה אין לו משמעות. המקוצר אני לא יודעת, צריך לבדוק את זה. מופיע? מצוין. יופי. ולכן החיים שלנו הרבה יותר קלים עכשיו. אז סעיף ד' בהינתן R שווה G. אנחנו מציבים. מעולה. כי הנוסחה היא בסוף שנה. הנתונים הם לסוף שנה, ולכן הלכתי עם סוף שנה. כן, לא נתון לי שום דבר אחר, אבל חשוב לי שתדעו את הנוסחה הזו, אם תהיה שאלה תחילת תקופה, שיהיה לכם את זה. אוקיי, סעיף ה. חשב את ערכם הנוכחי של התקבולים, בהנחה והדירה תושכר לנצח. יש לנו פה בעצם ערך נוכחי של סדרה אינסופית. בואו נכתוב את הנוסחה פה. זה סימון לאינסוף. לא למדתם? אוקיי. בעיקרון סדרה אינסופית היא סדרה שאין לה סוף, ולכן אין משמעות לה זמן, לאין. ולכן אין לי פה שום חזקה ושום אין. יש לי רק את התקבול או התשלום. מחולק לריבית פחות שיעור הצמיחה. אם אין שיעור צמיחה, אז מה הנוסחה? פיימנט חלקי R. פשוט מאוד. אז כאן את חוזרת לנתונים הראשונים? תמיד, זה תמיד מול הנתונים הראשונים, אלא אם כן נאמר אחרת. בסדר? אז הערך הנוכחי של אינסוף. M זה מיליון. שאלות. זה כאילו במשך כל חודש הוא יקבל סכום של 60,000 שקלים? זה לא רכישה מיליון. זה לא כאילו, זה סוף כל שנה הוא יקבל 60,000. זה הנתון. הרי ברגע שיש לך סדרה אינסופית, אתה אומר אני רוכש דירה.
באופן עקרוני זה לזמן אינסופי. עכשיו, איך אני יכול בכל זאת לקמת את הסכום פחות או יותר שאני צריך לשלם עליה היום? אתה עושה איזשהו חישוב של התשלום שתקבל מחולק בריבית. במידה ויש לך שיעור צמיחה, אתה מחסיר במכנה את שיעור הצמיחה. זה איזשהו עומדן שיכול לתת לך תמונה טובה יותר על הערך הנוכחי של מחיר הדירה. כמובן שזה לא מדויק. אתה רואה ריבית 8%, אני רואה ריבית 4%. כל אחד מאיתנו רואה ריבית אחרת. שאלות על שאלה אחת. יופי. כן. הוא אומר שבהנחה שהסדרה היא אינסופית, שאת קונה את הדירה ורצה איתה ל-forever, הערך הנוכחי שלה הוא 2 מיליון. היום. כן, היום. אוקיי, שאלה מספר 2. חשבת מחירה של אג"ח צמיתה, אג"ח קונסול, המשלמת בסוף כל חודש סכום קבוע של 500 ש"ח, ידוע כי הריבית החודשית הינה 0.6. שימו לב, סיפור חדש, אג"ח קונסול, אג"ח צמיתה, שם חדש, אותה גברת בשינוי אדרת. סדרה אינסופית. עכשיו פה נתון לכם בסוגריים ערכה הנוכחי. אבל אם לא היה רשום לכם ערכה הנוכחי, הייתם צריכים להבין שמחיר זה למתי? להיום. אלא אם כן נאמר לכם מחירה בעוד שנה. לא, אמרו לכם מחיר זה ערך נוכחי. בסדר? קחו את זה בחשבון. אז בעצם יכלו להגיד לנו אג"ח צמיתה, אג"ח קונסול, יכלו להגיד לנו סדרה אינסופית, אותו דבר. בסדר? בנושא של אג"ח אתם תלמדו בשיעורים הבאים, זה שהוא קצת יותר מורכב, הוא כולל תשלומים. זה משהו שהוא קצת יותר מורכב, אבל פה השאלה היא די פשוטה. לא. אוקיי. אז איך אנחנו מחשבים את המחיר של האג"ח הזאת? אולי. הערך הנוכחי, בעצם פה אין לנו צמיחה, נכון? אז זה מתבטל, אז מה נשאר לי? הפיימנט, חלקי הריבית. אין צמיחה, כי לא נאמר שיש. לא נאמר. לא נאמר. לא אמרו לי, אג"ח משלמת קופון שעולה כל תקופה ב-4%. לא אמרו לי כלום, נתנו לי את התשלום ואת הריבית. סליחה? זו נוסחה של ערך נוכחי לאינסוף, כולל שיעורי צמיחה, וזו נוסחה ללא ג'י. בסדר? כמה קיבלתם? 83. דרך אגב, במה אני מחלקת? תקריאו. ב-0.06. אוקיי, הריבית היא 0.6%. מה זה 0.6%? אני מחלקת ב-100 בשביל... זה אחוזים, אני צריכה לחלק ב-100 כדי להגיע לעשרוני. אני מחלקת ב-R, לא ב-1 פלוס R, לא ב-R בלבד, R עשרוני. בסדר? שימו לב. 0.006. אני הולכת 100. שני אפסים אחורה. קיבלנו 83.33. אוקיי. סעיף ב' מבקש ממני, בעצם אומרים לי שהתקבול הזה של ה-500 צפוי לגדול בקצב חודשי של 0.4. כלומר, אני חוזרת לסדרה אינסופית עם שיעור צמיחה. הסעיף ב' יש לי 0.006 בניכוי שיעור הצמיחה. סיימנו את שאלה 2. אוקיי, שאלה 3 היא שאלה קצת יותר מורכבת. יש לנו 10 דונמים של כרם גפנים ונותנים לנו נתונים. בשנה שעברה הניבה הקרן 2,000 בקבוקי יין בשנה. בשנה שעברה המחיר בקבוק עמד על 50 שקלים. הכרם תתקיים לנצח. מה אנחנו יודעים? סדרה אינסופית, יופי. הריבית להיוון היא 12% לשנה.
אותו בן אדם מעוניין לקנות את הכרם ומציע היום 900 אלף במזומן. אוקיי? ואז שואלים אותנו, האם העסקה כדאית מבחינה כלכלית, ונותנים לנו מספר מקרים. קודם כל, מה אנחנו מבינים שאנחנו צריכים לעשות? לחשב ערכים נוכחיים, למה? כי באים ואומרים לנו שמישהו מציע 900 אלף מזומן, וכדי לדעת אם כדאי לי או לא, אני צריכה לחשב ערך נוכחי להיום, ולהשוות אותו אל ה-900. מתי יהיה לי כדאי? כשהערך הנוכחי יהיה נמוך מה-900. כי אז הערך הנוכחי שהכרם מפיקה לי נמוך מה-900, נגיד 800, ומישהו נותן לי 900, לכן אני אגיד כדאי לי, אם הכרם תפיק לי ערך נוכחי גבוה מ-900, לא יהיה לי כדאי. בסדר? בהינתן הנתונים האלה. אוקיי, בסעיף א' אומרים, ידוע כי תפוקת הכרם ומחיר בקבוק יין יישארו קבועים. אוקיי, מה אני צריכה לחשב? הערך הנוכחי שלי הוא הפיימנט חלקי הריבית. מה אנחנו עושים? מה הפיימנט שלי? הפיימנט השנתי. הוא 2,000 בקבוקים כפול 50 ש"ח לבקבוק. מחולק בריבית שהיא 12% לשנה. בהינתן הערך הנוכחי הזה, העסקה כדאית לי. כדאי לי לקנות, כדאי לי... למה? מציעים לי 900. כן, אם היו מציעים לי 833, 333, אני אדישה, אבל מציעים לי 900, ובטח שאני אקח את זה. בוודאי. את יכולה להסביר למה? הפיימנט שעשית 2,050, זה בעצם כלי עליו לשלם לעבוד על 50? הפיימנט הוא התקבול שלך כל שנה. ממה מורכב התקבול? מכמות הבקבוקים והמחיר לכל בקבוק. שזה 2,050. אוקיי, סעיף ב' אומרים שהתפוקה תישאר קבועה, כלומר, מה קבוע? זה קבוע, אבל מחיר בקבוק היין יגדל החל מהשנה הבאה בשיעור של 2% לשנה לנצח. ולכן מה משתנה פה? גם המונה וגם המכנה. בואו נראה איך. אז הערך הנוכחי של סעיף ב', 2,000 לא משתנה, נכון? המחיר משתנה. מה יהיה המחיר? 50 כפול 1.02, או פלוס 1, אוקיי? הוא יגדל, הוא לא יהיה 50, הוא יהיה יותר. ומה עוד אני צריכה לקחת בחשבון? שיעור צמיחה, נכון? 0.02. אני חוזרת. הגידול במחיר הבקבוק משפיע לי גם על המונה וגם על המכנה. הוא משפיע לי על המונה כי הפיימנט, התקבול שלי, יהיה גדול יותר. בכמה גדול יותר? בכמות הבקבוקים כפול מחיר לבקבוק. עכשיו מחיר לבקבוק הוא לא 50, הוא 50 פלוס. פלוס מה? פלוס 2%. זה כפול. ואין במימון, לא, את לא מוסיפה, את כופלת. בסדר? ובמכנה יש לי שיעור צמיחה שאני חייבת לקחת בחשבון. כן, אבל הוא יגדל החל משנה הבאה, מדי שנה. כל שנה יהיה גידול, כל שנה. זה הערך הנוכחי שלי. ברור לנו שהוא חייב להיות יותר גדול מאלף. למה? כי אני מקבלת כל שנה יותר, ולכן הערך הנוכחי שלי גם יהיה גבוה יותר. ולכן בהינתן הנתון הזה, 900 אלף זה לא כדאי לי. כל מחיר מעל 1,020,000, כדאי לי. בסדר? יופי. סעיף ג' אומרים שהחל מהשנה הבאה, תקטן תפוקת הכרם ב-10% משנה, ומחיר בקבוק היין יגדל ב-10% מדי שנה. יפה. יש פה שתי השפעות. השפעה ראשונה, יופי. התפוקה תקטן, אז אני כופלת ב-0.9.
או מורידה 0.1, מה שנוח לכם. והמחיר? יגדל. כפול 1.1. עד כאן בסדר? מה ההשפעות במכנה? 0.12 פחות 0.1. יפה מאוד. התשובה 761.538.4. אוקיי, שאלה 4. התאריך היום ראשון לראשון 2014. והחל מ-31.12.2015, בעוד שנתיים, נקבל 4 תקבולים תלת שנתיים שווים בגובה 20,000. בנוסף אומרים לנו שיהיה עלינו לשלם, החל מסוף שנה זו, סכום של 6,000 ש"ח, שילך ויצמח בשיעור של 3% מדי שנה עד לתאריך 31.12.2024. ונותנים לנו ריבית להיוון 10% וערך נוכחי. עכשיו, תכתבו לכם טיפ חשוב, החבר הכי טוב שלכם במימון הוא ציר הזמן והמחשבון הפיננסי. אתם לומדים איתו בשיעור? לא. טוב, אם יהיה לנו זמן נעבור עליו. בואו נצייר את הציר. היום אנחנו ראשון לראשון 14. ואומרים לנו שאנחנו הולכים לקבל 4 תקבולים תלת שנתיים שווים. כלומר, כל 3 שנים כפול 4 פעמים נקבל 20,000. ברור? זו הסדרה. ברור למה זו הסדרה? יופי. כלומר, אם זה זמן 0, אז פה בזמן 3 יש לנו תקבול, בזמן 6, בזמן 9 ובזמן 12. זו סדרת התקבולים. רגע, רגע, סבלנות. זו הסדרה. כל 3 שנים יש לנו תקבול של 20,000. תקבולים תלת שנתיים. ומה עוד אומרים? שבעוד שנתיים יהיה התקבול הראשון. אוקיי? תכף נראה איך אנחנו מתייחסים לזה. זו סדרת התקבולים. עכשיו יש לנו גם סדרת תשלומים, שאומרים שזה 6,000 שנים, 6,000 ש"ח, עם שיעור צמיחה של 3% מדי שנה במשך 11 שנים. כלומר, יש לנו זמן 0 עד זמן 11, כל שנה. בבריאות, 6,000 ש"ח, ש-G שווה 3%. עכשיו, ברור לנו שכדי לחשב ערך נוכחי, אנחנו לא יכולים לחשב את כל זה ביחד, אנחנו חייבים להפריד סדרה מסדרה. לחשב את הערך הנוכחי של התקבולים, ולחשב את הערך הנוכחי של התשלומים, ואז לא לחבר, להחסיר. זה אני מקבלת, וזה אני משלמת. אוקיי? ולכן את הערך הנוכחי של התקבולים, סליחה, של התשלומים, אני אחסיר מהערך הנוכחי של התקבולים. זה לקבל וזה לשלם. אני חייבת הרי להגיע, הרי מה דיברנו בתרגול הראשון? להביא את כל הנתונים למכנה משותף אחד, לזמן אחד. ברגע שאני אביא את הכל לערך הנוכחי, אני אוכל לעשות פעולות של חיבור וחיסור. פה אני חייבת להחסיר. כי יש לי סדרת תקבולים שבפלוס וסדרת השלומים שהיא במינוס. אוקיי? עכשיו לפני שנתחיל לחשב, כשאני אחשב את הערך הנוכחי של סדרת התקבולים, לאיזה זמן אני אגיע? אני אגיע לזמן 3. למה? כי פה אני אמורה להתחיל לקבל את הכסף. אני מקבלת
פה תשלום ראשון, אני אמורה, אמורה לקבל פה תשלום ראשון, פה תשלום שני, פה תשלום שלישי ופה רביעי, נכון? זה מה שנתון לי. כל סוף תקופה, כל 3 שנים, אני אמורה לקבל את התשלום. כלומר, אם אני אעשה ערך נוכחי, זה יביא אותי לזמן הזה. אוקיי? אבל מה אומרים לי? תקשיבי, את מרוויחה פה. למה את מרוויחה? כי במקום בזמן 3, מתי תקבלי את הראשון? בזמן 2. מה אני מרוויחה? שנת ריבית אחת. ולכן את התוצאה, מה אני צריך לעשות לה? אני אצטרך להוסיף לה ריבית. מה זה להוסיף ריבית במימון? לכפול בריבית. איזו ריבית? לשנה. לעומת זאת, כשאני אחשב ערך נוכחי, באיזו ריבית אני אצטרך להשתמש? ריבית להיוון? יפה מאוד, אני אחזור. בשביל לעשות את ההיוון, אני צריכה להשתמש בריבית לתקופה. התקופה שלי פה היא 3 שנים. כלומר, אני חייבת לחשב קודם ריבית ל3 שנים, ואז לעשות ערך נוכחי לפי ריבית ל3 שנים. כשאני אגיע לערך הנוכחי, אני אהיה חייבת להוסיף שנת ריבית אחת, כי פה הקדימו לי את התשלום. אני הרווחתי. במקום לקבל בזמן 3, אני מקבלת בזמן 2. אבל מה הרווחתי? לא תקופת ריבית, הרווחתי שנת ריבית. כלומר, ההיוון יהיה לפי 3 שנים, ריבית 3 תלת שנתית, ואת התשובה אני אכפיל בריבית לשנה אחת. ההבדל הזה ברור? אבל זה תשלומים, זה תקבולים. אני נהנית. במקום לקבל בזמן 3, אני מקדימה תקבול. לכן אני נהנית מעוד תקופת ריבית אחת. זה בסדר גמור, אבל הסדרה שלך היא כל 3 שנים. והתשלום הראשון הוא אחרי כמה זמן? לכן אתה מרוויח שנה. בכל מקרה, אתה מרוויח שנה. מה שהסברתי, שהסדרה היא כל 3 שנים. זה מה שנתון. 4 תקבולים תלת שנתיים, שיתחילו בזמן לא משנה. אבל התקבול הראשון, הוא לא אחרי 3 שנים, הוא אחרי 2. כלומר, יש לך רווח של שנת ריבית. איך שלא תסתכל על זה, אתה מרוויח שנה של ריבית. כי את התקבול הראשון אתה מקבל אחרי 2 ולא אחרי 3 שנים. וזה לא משנה המספרים פה. אוקיי? הרווחת שנה של ריבית. גם אם זה יהיה 2, 5, 8 ו-11, כמה יש פה? אבל כמה יש פה? אתה חייב להתייחס לזה. אתה מרוויח שנה של ריבית, כי הסדרה שלך היא 3 שנים. אבל פה יש לך רווח של שנה. לכן אתה חייב לקחת את זה בחשבון. זה לא סדרה. 2, 3, 3, 3, אתה לא יכול להתייחס את זה, אתה לא יכול להבין את זה כסדרה. עכשיו, נגיד אם אני עושה FIV, אני מגיע לשנה... הרי אם אתה תעשה ערך נוכחי ידני, תיקח את התשלום הזה, את התקבול הזה, תאבן אותו. תיקח את זה, תאבן את זה. במה תאבן את זה? בשנתיים של ריבית, לא ב3 שנים, ולכן הרווחת שנה. אז במקום להבן ידני, אתה עושה סדרה של 3, ואז כופל את התוצאה בשנת ריבית אחת. גם אם אתה תחלק ותעשה ערך נוכחי ידני, זה בחלק... פה אתה תחלק בפחות שנת ריבית אחת. כלומר, אתה מרוויח, כי אתה מחלק בסכום קטן יותר. בסדר? ואת זה אנחנו מאבנים רגיל, ערך נוכחי, עם payment, עם G, אנחנו מאבנים רגיל. אנחנו עושים ערך נוכחי של תקבולים. ואנחנו עושים כוכבית, כי אנחנו זוכרים שיש פה משהו שונה, שצריכים לכפול את זה בשנת ריבית אחת. אנחנו משתמשים בנוסחה, שימו לב, אין לנו צמיחה פה, בתקבולים. בסדר?
רגע, מה לא עשינו? אנחנו צריכים ריבית, לא? מה נתון לנו? R, איזה R? ריבית שנתית. שנתית שווה. ומה אמרנו שאנחנו צריכים להבין? בריבית לתקופה. מה התקופה? שלוש שנים. אנחנו צריכים לחשב R תקופתית. שבסוגריים התקופה שווה שלוש שנים. איך אנחנו מחשבים ריבית לשלוש שנים? אחד ועוד הריבית בחזקת שלוש. מינוס אחד כפול מאה, אנחנו מקבלים 33.1%. מה זאתי? ריבית תקופתית, וזו? לפי מה נאבן? ובמה נכפול בסוף? שמתם להם להבדל הקטן? שימו לב לזה, זה מאוד מאוד חשוב. אנחנו מאבנים לפי התקופתית, ומכיוון שאנחנו מרוויחים שנת ריבית אחת, אנחנו כופלים בריבית שנתית. בואו נראה איך זה בא לידי ביטוי. אני לא כופלת, אני מעלה בחזקה. זאת אומרת, כופלת בפעמיים, אז זה מעלה בחזקה. דרך אגב, מה אין פה? מצוין, למה ארבע? ארבעה תקבולים? איזו תמיכה? על מה אתם מדברים? זה אחד ועוד הריבית, זה נוסחה של צמיחה. שימו לב, הנוסחאות שם הם של צמיחה. זו נוסחת ערך נוכחי הרגילה. מישהו לא קשה לכם, אתם בסדר גמור. אני מסבירה, פעם אחרונה. הריבית השנתית היא 10%. התקופה שלי פה היא 3 שנים. למה? כי נתון לי 4 תקבולים תלת שנתיים. לכן ההיוון שלי חייב להיות לפי ריבית תקופתית, הריבית לתקופה. אם התשלום שלי הוא 20,000 לתקופה, שהיא 3 שנים, הריבית שלי חייבת להיות ריבית ל3 שנים. ולכן הריבית התקופתית להיוון היא 33%. איך הגעתי אליה? זה 10% בחזקת 3. לכן ההיוון שלי, נוסחת ההיוון, היא ערך נוכחי רגיל, כשהזמן הוא 4, אין הוא 4. ראינו מקודם שאנחנו מרוויחים שנת ריבית אחת, שנה אחת, ולכן אני מכפילה ב10%. אוקיי? ב-1 ועוד 10%, זה בירוק. ולכן הערך הנוכחי של התקבולים הוא זה. האם סיימתי את השאלה? לא, למה? אני חייבת להוריד את הערך הנוכחי של התשלומים. ואני רושמת לי פה בסימן מינוס. אני לא אשכח. מה אנחנו עושים? מה הפיימנט שלי פה? 6,000. מה ה-R? 10. מה עוד יש לי פה? שיעור צמיחה של? 3%. אני חייבת לקחת את זה לידי חשבון. מה ה-N? 11. שימו לב, כל סדרה שונה מהשנייה, לא להתבלבל. רגע.
לכן מה הערך הנוכחי הכולל? ערך הנוכחי של תקבולים בניכוי מינוס, שימו לב, הערך הנוכחי של התשלומים, זה יוצא... עכשיו אני שואלת אתכם שאלה. אם היו מציעים לכם עסקה כזו, מה הייתם אומרים? כדאית או לא כדאית? למה כדאית? יפה מאוד. העסקה הזו כדאית, העסקה הזו כדאית, מכיוון שהערך הנוכחי הכללי שלי הוא חיובי. יש לנו את הערך הנוכחי של התקבולים, שהוא 45, הערך הנוכחי של התשלומים בסימן מינוס, לא שכחנו, ניקינו אחד מהשני, וקיבלנו שהערך הנוכחי הכללי הוא 1158. לכן אנחנו אומרים שאם מישהו היה מציע לנו את הסדרה הזאת באיזושהי קונסטלציה, היינו אומרים, העסקה הזו כדאית, כי בשורה התחתונה במונחי ערך נוכחי, אני בסימן פלוס. כן. סליחה. כשעשית את הריבית התקופתית, כן. אחד נקודה 33 אחד זה מספר שאת חייבת לחסיר ממנו אחד ולכפול ב-100 כדי להגיע לאחוזים. זה בדיוק אותו דבר. למה את מוסיפה אחד? לצורך החישוב. ולכן את חייבת לנקות אותו. אוקיי? מכיוון שאת מאבנת בריבי, פה במונה את לא צריכה לשנות, אבל פה, אם לא היית מחסירה, היית מחלקת ב-1.331 והיית עושה טעות. בסדר? אתם, אני לא יודעת אם עדיין, אם הגעתם לריביות, אבל שתגיעו לריביות, אתם תראו שמוסיפים אחד, מחסירים אחד, לצורך החישוב. אפס, זו הצורה העשרונית של, של האחוזים. כן, בסדר. עוד שאלות? שלוש גימל? נגיע לזה. סיימנו את תרגיל 3. אני רוצה להקריא לכם שאלה מבחינה. זו שאלה שמגיעה בהרבה בחינות, בכל מיני ורסיות. בסדר? אבל קיצרתי את הסיפור. אוקיי. חוסך הפקיד. חוסך הפקיד 500 ש"ח בסוף כל חודש במשך שנתיים. לאחר מכן, העלה את סכום ההפקדה ל-600 ש"ח בחודש, למשך שנתיים נוספות. הריבית החודשית בשנתיים הראשונות היא 1%. ולאחר מכן הריבית עלתה ל-2% בחודש. כמה הצטבר לחוסך בסוף התקופה? שימו לב, השאלה הזו מגיעה בכל מיני ורסיות, בכל מיני סיפורים, בכל מיני דרכים, ברוב הבחינות. תנסו להתמודד איתה. בואו נצייר את ציר הזמן. כמה יצא להם 39,900? וגם פה, אני חושבת. סתם אמרת? לא. היום אנחנו בזמן אפס. מה קורה מזמן אפס? עד זמן, קודם כל זה ברור למה זה 48? 48 זה ברור? יופי. זה שנתיים ראשונות ואלו שנתיים נוספות. בשנתיים הראשונות, מה נתון לי?
דברו איתי במימון. עד כאן אנחנו בסדר? מה נתון לי בשנתיים הבאות? רגע. נלך אותו סימן. עד כאן חידשתי לכם? לא. מה אנחנו אמורים לעשות בגדול? לחשב future value. איך אנחנו עושים את זה? עזבו נוסחות, מעשית, מה אנחנו עושים? future value לערך הזה. אל תגלה. ו-future value. עכשיו, בואו נחשב. בואו נחשב את הערך העתידי של הסדרה הזאת. אוקיי? מפה נתחיל. אוקיי? future value, אני רושמת של payment 500. מה אנחנו עושים? 500 כפול 0.01. לא, סליחה. 1.01, כן? 1.24. כמה קיבלנו? 13,400? 13,486. יפה. עכשיו מה עשינו? מה אנחנו ממשיכים? זאת אומרת, אני עושה את הערך ה... את הערך... יפה. מה שעשינו, אמרנו, אוקיי, בואו נחשב את הערך העתידי של זה ונחבר. אבל ברגע שעשיתם את זה, מה אמרתם בעצם? אמרתם שפה... מצטבר לי 13,486.7 וזהו. הוצאתי את הכסף, נסעתי לתאילנד. אוקיי? זה לא נכון. הכסף הזה ממשיך לצבור, לעבוד ולצבור ריבית עד הסוף. כמה ריבית? שימו לב, את הריבית החדשה, את הריבית לתקופה הזאת, הריבית הזו נגמרה. אוקיי? הסכום הזה ממשיך לצבור עוד שנתיים ריבית של 2%. ולכן, מה אני חייבת לעשות איתו? אוקיי? זה כבר שאלה ברמה של בחינה, זה כבר... כמה קיבלתם פה? 21? 6.91. זה אחד. ועכשיו יש לי ערך עתידי של הפיימנט 600. שימו לב, אני בריבית 2%, כן? כמה קיבלנו פה? 18? ואני מחברת בין הסכום הזה לזה. 45, לא? 944. עכשיו, איך אנחנו עושים את זה במחשבון? כן. כדי להעביר את זה לתקופה של הסוף, של 48, את קופלת את זה באחוז החדש, כי זו תקופה חדשה של ריבית חדשה. אבל למה זה 24 חודשים? זה לא קופץ בשנתיים, כאילו... זה קופץ בשנתיים, אבל הריבית הנתונה היא חודשית. אז את חייבת להעלות את זה בחזקת החודשים. אם הייתה לך ריבית שנתית, היית מעלה בשתיים. אתה חייבת לעשות הפוך את הארטוטל, להעביר את החודשים לשנה? לא. הפיימנט הוא חודשי. והריבית הריבית היא חודשית. עכשיו, איך עושים את זה במחשבון? איך מחשבים פיוטשר ואליו במחשבון? פיננסי. יש לכולם מחשבון פיננסי? אוקיי. בעיקרון, זה מוכן לכם פה. נכנסים ל-CMPD. יש כפתור שקוראים לו CMPD. PD.
בשורה הראשונה רשום לכם סט. יש לכם ברירת מחדל היא end, ואם אתם לוחצים על מקש אקזה, יש לכם גם אופציה לבגין. בהיגיון בריא מה זה ומה זה? סוף תקופה, תחילת תקופה. ברירת המחדל היא סוף תקופה. כאשר אם אתם לוחצים אקזה, אתם יכולים לבחור את הבגין שזה תחילת תקופה. כן. בסוף תקופה, כן. אני מראה מה יהיה. שורה מתחת, מי יכול להקריא לי? N. מה זה N? מספר התקופות. לא מספר השנים, לא מספר החודשים, מספר התקופות. למה אני מדגישה את זה? מה היה לנו בשאלה 2? תקופות של 3 שנים. אוקיי? מה יש אחר כך? I. הריבית מופיעה כ-I. מה מזינים ב-I? לא מזינים 1%, לא מזינים 0.01, מזינים 1, ריבית. כן, אבל בלי הסימן אחוז. 1, 10, הריבית לתקופה. אם התקופה היא... אחר כך יש לנו PV, במידה ויש. יש לי את הפיימנט, שזה התשלום או התקבול התקופתי. ואחר כך פיוטשר ואליו, שזה, תודה, ערך עתידי. עכשיו שימו לב. הדבר הכי חשוב שצריך לזכור, שצריך להביא את כל הנתונים למכנה משותף אחד. את N, את I ואת הפיימנט. אם אתם תכניסו את הריבית שעשינו בשאלה הקודמת, 10%, לתקופה של 4, התשובה שלכם לא תהיה נכונה. המחשב, מחשבון לא יודע שזה 3, זה תלת שנתי וזה 4 תקופות. המחשבון יודע מה שאתם מזינים לו. זהו. זה מה שהוא יודע. במקרה הזה, מה היינו מזינים? N, 24, I, 1, ופיימנט, 500. עכשיו, כדי למצוא את מה שאנחנו צריכים למצוא, עומדים על מה שרוצים, היינו עומדים על פיוטשר ואליו ולוחצים solve. אחרי שאמרנו את זה, אני רוצה שתחשבו, איך אפשר לפתור את השאלה הזו, איך פותרים אותה במחשבון פיננסי? עושים בשנתיים הראשונות בנפרד. אני מזינה N24, I1, payment 500, future value solve. נכון? את התוצאה אני... כופלת ב-1.02 בחזקת 24, שמה בצד. ניגשת לפעולה שנייה. payment 600, R2, N24. future value solve, ומחברת למה ששמתי בצד. זה 3 פעולות, נכון? 2 future value ועוד אחד שזה. עכשיו אני רוצה שתחשבו, איך במחשבון פיננסי, אפשר בשני שלבים בלבד להגיע לתוצאה הסופית. אולי כפול אחד. לא, מגיעים ל-500 ואז מחברים את ה-500 ל-600. חשבו על זה. שתיים בלבד. בלבד. את קרובה. אחרי שהזנו את זה, מה קיבלנו? קיבלנו future value. solve שווה 13486.7. לאיזה זמן זה?
24. עכשיו, רגע, מעולה. עכשיו, אחרי שחישבתי את ה-future value הזה, הגעתי לזמן 24. בזמן 24, מה מהווה לי הסכום הזה? מה זה התחלתי במונחי מחשבון? יפה. אחרי שעשיתי, זה אחד. זה פעולה אחת. ה-future value הזה מהווה לי בזמן 24 present value. ולכן שאני אזין למחשבון, אני אזין לא שלושה נתונים, ארבעה present value. payment. מה עשינו פה? אנחנו אומרים, קח לי את ה-600, תריץ לי עליו סדרה של 2% ל-24 חודשים, אבל קח לי גם את הערך הזה, הנוכחי, ותריץ לי עליו 2% לשנתיים. ואז, future value sold. בסדר? זה כבר רמה מאוד מתוחכמת. אם לא נאמר שאי אפשר, אז אי אפשר. משהו הוא מחליט. בסדר? בואו ניקח שאלה נוספת מבחינה. תקשיבו, אתם בתרגול שני שאלות מבחינה, זה מצב מאוד מאוד טוב. מאוד מאוד טוב. בסדר. בואו ניקח שאלה של סדרה אינסופית. בסדר? מבחינה. שוב, היא מגיעה, היא גם הייתה בבחינה של מועד א' בוורסיה קצת אחרת. אבל אותו רעיון. חברה קיבלה זיכיון להפעלת... כן. חברה קיבלה זיכיון... חברה קיבלה זיכיון להפעלת שדה תעופה. הזיכיון לזמן אינסופי. בעלי המטוסים משלמים דמי חברות רבעוניים עבור השימוש השוטף. דמי חברות רבעוניים עבור שימוש שוטף. עלות דמי החברות, 150 אלף שח לרבעון. 50 אלף שח לרבעון. התשלום בתחילת כל רבעון. מחיר הון שנתי, 10%. הון שנתי, 10%. מחיר הון, מחיר ההון, הריבית, ריבית להיוון, 10%. לשנה, לשנה, כן. זאת הגברת בשינוי הדרך. מה המחיר המרבי שהחברה מוכנה לשלם תמורת הזיכיון? שלושה אלמנטים שצריך להתייחס אליהם פה. אחד, מה נתון לנו ריבית? שנתית. יפה. מה אמרנו שצריך להביא את כל הנתונים למכנה משותף אחד? יש לנו payment שהוא רבעוני, אנחנו לא מחליטים להפוך את הפיימנט לשנתי וכופלים אותו כדי שיסתדר לנו עם הריבית. אלו לא נתוני השאלה. נתוני השאלה, לא, אני רואה תשובות כאלה. נתוני השאלה הם payment רבעוני. ולא סתם payment רבעוני, אלא בתחילת הרבעון, תשימו לכם את זה פה, נגיע לזה מיד. ולכן, מה אני צריכה לחשב? R תקופתי. אם התשלום היה שנתי, אז R תקופתי היה שווה ל-R השנתי. מכיוון ש-R התקופתי שלי הוא רבעוני, איך אני מחשבת? נכון, בשביל להגיע לריבית של 3 שנים, העליתי בחזקת 3, אז מה אני עושה כדי לחזור אחורה? שורש רביעי. שורש רביעי, 1.1. עכשיו, מה זה שורש רביעי? זה בדיוק כמו להגיד בחזקת 1 חלקי 4. רגע, למה חלקה אנחנו יודעות? כי זה 1 פלוס 4. כי
כי את לא מחלקת בארבע, זה לא ריבית שהיא פשוטה. את, כמו שאת לא כפלת בשלוש כדי להגיע לשלושים אחוז לשלוש שנים, אלא העלית בחזקה כדי לקבל את אלמנט הריבית דריבית, ככה את מוציאה שורש רביעי. בסדר, אתם תגיעו לנושא של ריביות, זה ישקע יותר. אבל כמו שהעליתם בחזקה, ככה מוציאים שורש. בדיוק אותו דבר. ולכן הריבית היא 1.0241, ואם רוצים להגיע לעשרוני, לאחוזים זה מינוס 1 כפול 100, אם אתם רוצים להגיע לסוף. כלומר, ריבית רבעונית היא 2.41. עד כאן בסדר? כן. יופי. הלאה. מה? זו התשובה שקיבלנו? כן. עכשיו, אם את רוצה להגיע לריבית, את צריכה, הוספת אחד. צריכה להוריד את האחד הזה. מינוס אחד. 0.0241. זה העשרוני. להגיע לאחוזים כפול 100 זה 2.41. כי הוספת אחד, את צריכה להוריד אחד. אתם תגיעו לחישובי ריביות. זה לא תקופתי, זה בחישובי ריבית דריבית. אוקיי. איך אנחנו ממשיכים? הערך הנוכחי שווה. בזהירות עכשיו. 150 זה הפיימנט. במה אני מחלקת? תודה רבה. אני מחלקת ב-R, לא ב-1 פלוס R, לא באחוזים, ב-R העשרוני, 0.021. האם סיימתי? לא. לא, למה? יש לי תחילת תקופה, ולכן יש לי שתי אפשרויות. אפשרות ראשונה, להוסיף עוד תקופת תשלום אחת, שזה 150 אלף, אופציה א', או לכפול באחד פלוס איזו ריבית? לתקופה, לתקופה, בדיוק. 0.0241. התוצאה היא אותה תוצאה. למה? אני מרוויחה תקופת ריבית אחת. זה אומר או שאני מרוויחה ריבית לתקופה, או שאני מרוויחה בעצם תשלום נוסף. מה שנוח לכם? את מה? זה סוף תקופה. בדיוק. מכיוון שזה תחילת תקופה, אני מרוויחה תקופת ריבית אחת, שאני יכולה לחשב את זה או עוד כסף, או עוד ריבית לתקופה. הסכום שיוצא, 6.3, 7.4, 0.66. סוף ריבית. מריבית שנתית לריבית רבעונית. ערך נוכחי של סוף תקופה, ערך נוכחי של תחילת תקופה. רבעוני זה כל שלושה חודשים, יש ארבעה רבעונים בשנה. שש ותשע. לא. רבעון, כל רבעון. כל שלושה חודשים, אין לך חמישה תשלומים. כי אתה מרוויח תקופת ריבית. במקום לקבל עוד שלושה חודשים, אתה מקבל בזמן אפס. אתה מרוויח עוד תשלום. בהצלחה. המדיה.